שלום לכולם, ברכת שנה טובה ומתוקה. חג סוכות מגיע מיד אחרי יום הכיפורים ויש בו משהו תמיד מרענן ומלבב, משובב נפש, מלא באמון, מלא בהרגשה של ניקיון וטהרה ורצון להתחיל מחדש, לרוץ אל החיים. וחג סוכות בא בעקבות יום הכיפורים, מתוך יום הכיפורים. השמחה של חג הסוכות בוקעת במידה רבה מתוך העבודה של הטהרה של יום הכיפורים. ביום הכיפורים אנחנו עובדים בעבודה של פרישות, מצמצמים את הנוכחות שלנו, והניתם את נפשותיכם, מנסים לדייק את עצמנו, להשתחרר בכל מיני זהויות דמיוניות, מכל מיני שיעבודים נפשיים או כאלה אחרים, מנסים כמה שיותר להיות טהורים, מדויקים, זכים. ויש את היום שאחרי. במוצאי יום כיפור אנחנו חוזרים לאכול. ומהדהדת כביכול איזושהי, מהדהד לנו איזשהו סימן שאלה על היום שאחרי. וכאן בחג סוכות, כהדרכה שלמה, איך למלא את החיים בהמשכה מיום הכיפורים. כשראשית כל, הדבר הפלאי בחג סוכות זו העשייה המרובה. חג הסוכות תעשה לך. לפעמים כשאדם מגיע מאיזשהו מקום מאוד מאוד גבוה והוא מתנפץ על החיים והוא לא יודע איך מכלכלים את החיים ואיך ממשיכים את הרוח הגדולה, ואני לא יכול לעמוד באותה תודעה גבוהה במתח הרוחני של יום הכיפורים, אז רוץ לשפת העשייה. תדע לך, אותם אוצרות גדולים שפגשת בעולם המחשבה והרצון שלך בתשוקות ביום הכיפורים, מתחבים כאן, ברגעים הקטנים, במעשים הקטנים. חג סוכות אין כמוהו, חג שמרובה בעשייה. והתורה הדגישה, כמו שאמרנו, חג הסוכות תעשה לך לפי דעת הירושלמי. מברכים אפילו על זמן הכנת הסוכה. אנחנו מיד במוצאי יום הכיפורים מזדרזים, כפי שכתוב בהלכה, מיד לעשות את הסוכה, לקנות את ארבעת המינים. ילכו מחיל אל חיל. עולמנו עולם העשייה. צריך להשתמש בעשייה הזאת, והעשייה מלאה גם בחושים. אין כמו חג סוכות שמפעיל לנו את כל החושים. האסתטיקה, גם אם מי שפרש ביום הכיפורים בסוף צריך לבחור לו את רוג נאה, לולב נאה, הוא מתעסק בנוי הסוכה. המון עשייה, המון רגש, וכל החושים נכנסים שם, כי אנחנו חוזרים אל העולם הזה. ובעולם הזה הקדוש ברוך הוא נתן לנו חושים ורגשות וחוויות. התורה מדריכה אותנו, דווקא מתוך אותו זיקוק, את העמדה נקייה כזאת של יום הכיפורים, שהיא לא תישאר כמין עמדה שפעורת פה שאין לה מוצא, שלא תתרסק, שלא נרגיש שאנחנו טוב יום אחד ואחרי זה חוזרים ומפטירים כדי אשתקל. תמלא את החיים. איך ממלאים את החיים? בעשייה. יותר מכך, חג סוכות מיוחד בזה שהכל הופך למצווה. בתוך הסוכה מציאות פלאית, הכל מצווה, הכל מתקדש. המפתח של הכל זה להיות בתוך הסוכה. חג הסוכות נאמר, ושמחתם לפני השם אלוקיכם. מעניין שגם ביום הכיפורים נאמר, לפני השם תתהרו. אנחנו מודרכים על ידי התורה לדעת שאנחנו לפני השם נתהרים ולפני השם שמחים. להתהר לפני השם זה לקלף את כל הזהויות הדמיוניות שלנו, כמו שדיברנו, לזקק ולדייק את ההרגשה האמיתית של מה אנחנו רוצים בחיים. ואחר כך אפשר לעבור אל העשה טוב ולהאמין שבאמת כל רגע בחיים שלנו יכול להיות המשכה של ערך אמיתי. מצד האמת כל רגע יכול להיות מצווה, כי באמת אם נעמוד לפני השם נהיה מדויקים,
השם רצה שנחיה פה. השם רצה שנשמח, שנהיה מלאי כוחות, שנאכל ונשתה. רק צריך להיות בתוך הסוכה. ואז יש שמחה. כשאדם הוא לפני השם, יש שמחה. חג הסוכות הוא מלא בשמחה, כי בעצם הוא מושך את הלפני השם של יום הכיפורים אל תוככי החיים. את הלך לפני השם בארצות החיים. אומר המדרש, רוצה אתה לזכות לראות את השכינה בחייך, עסוק בתורה בארץ ישראל, שנאמר, דרשו השם ועוזו, זו התורה, בקשו פניו תמיד, זאת ארץ ישראל. ארץ ישראל זה המקום לבקש את פני השם. את פניך השם אבקש. לחיות לפני השם זה לחיות בתודעה גבוהה, שהיא מלווה את כל העשייה שלך. וכשהתודעה הזאת נמצאת לך, זה מקרין על הכל. זה מקרין על השמחה שלך. כי אתה יודע שאתה נמצא בתוך מציאות אמיתית, שכל רגע הוא בעל ערך. שכל מעשה שלך יש לו ערך נצחי אמיתי. לפני השם גם אפשר להתאחד. כי אם בשמחה אנושית רגילה שאינה לפני השם, כל אחד מתייחד בשמחה שלו. אבל כשאנחנו לפני השם, שלושה שאכלו כאחד חייבים לזמן, זה השולחן אשר לפני השם. כשאנחנו לפני השם, יש גם מקור לאחדות, כי כולנו במטרה אחת. אנחנו לא עסוקים בסיפוק שלי ולא בסיפוק שלך, אנחנו עסוקים באיזה משהו גדול שכולנו נמצאים בו. אז כשנמצאים לפני השם, יודעים להתאחד, משתחררים כל כך הרבה סיבוכים. חג הסוכות הוא בשורה לנו ולאנושות. חיים שמחים. אם נמציא איזה סטארט-אפ או תוכנית אפליקציה ונרים, נכתוב, עצה לחיים שמחים. אני חושב שיהיו מיליונים של כניסות. מי לא רוצה חיים שמחים? אז הנה העצה שהתורה נותנת לנו. תיכנסו לפני השם. זה יקרין על כל החיים. כבר לא יהיו כל כך הרבה תורים לפסיכולוגים. לא יהיו כאלה אחוזים של במחילה, התאבדויות וכדומה. האנושות לא כל כך שמחה. האנושות מסובכת. כי היא לא לפני השם, כי אדם לא חי את עצמו. כשניכנס כולנו לפני השם, כולנו עם כל מה שיש בנו, ולקחתם לכם, משלכם, תביאו את עצמכם. ריבונו של עולם רוצה שאחרי שתיהרנו את עצמנו ביום הכיפורים, נחיה בסוכות. נחיה עם כל מה שיש בנו. ואת זה נכניס לסוכה, נכניס לתודעה שכל זה המשכה של רצון גדול וכביר של חיים שלמים. זה תפקידם של החיים בארץ ישראל. ואת זה אנחנו צריכים לחיות, לכתוב, לדבר, להוליד את זה בתוכנו ומתוכנו לסביבה ואל האנושות כולה. בחג סוכות אנחנו גם פונים אל האנושות כולה. אנחנו במערכה כל כך כללית, כל כך גדולה, ושואלים את מדינת ישראל לאן ומה החזון שלנו. אז מעבר לכותרות הגדולות של ממלכת כהנים וגוי קדוש, עלינו לפרט את הדברים למשמעויות בחיים. אנחנו רוצים לבנות חיים שמחים באמת. אנושיות אמיתית. אנושיות בריאה, מתוקנת, שמחה. זה יקרה כשנהיה לפני השם. זה מלחמתנו, ואין צודקת ממנה, ואין הכרחית ממנה. בשם זה אנחנו באים, שליחיו של אברהם אבינו, לעשות חסד עם העולם. החסד הגדול הוא להוציא את העולם מהצרות הרוחניות, הנפשיות והחומריות. נשמח כל מה שיש בנו לפני השם, כי רק שם נשמח. אז כל אחד מכניס את עצמו לתוך הסוכה, וכל ישראל רואים לשם בסוכה אחת, כפי שמסביר הרב במאמרי ראייה. כל אחד יוצא מהסיפוקים האישיים, הוא מבקש מבפנים באמת את הבקשה הגדולה יותר, את פניך השם מבקש. ככל שנפתח בתוכנו את הבקשה הזו, כך כל החיים יוקרנו באור חדש. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו, זה לא אור חדש רק על הרחובות והבתים, זה אור חדש. האישיות על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. תוך השנה,
כל כך גדולה, עצומה וכואבת הזאת, שכולנו יחד צועדים במצעד נורא הוד, שריבונו שלה מצעיד אותנו. צריך להקשיב לדפיקות הלב, לא להפטיר כדי שתקד, לא לנהוג במצוות אנשים מלומדה, לבקש, לחפש, לצפות ולפעול, להיכנס לסוכה. דור שמבקש שמחה, דור מלא כוחות חיים, מלא עוצמות, ומבקש את פני השם. אז לכולנו המשך חג מבורך, שנה טובה ומתוקה, באמת בשורות טובות לכלל, לפרט, לכולנו יחד, שנדע כמה שביכולתנו להיפתח למסע הגדול הזה שריבונו של עולם מחולל בתוכנו, לקחת את עצמנו ולשמוח לפני השם. חזק ונתחזק, חג שמח לכולם, ישועות ונחמות.